שרית השושן, מומחים מונער באולפני אסקימו באיכות ה-HD. כמו שאנחנו הכי אוהבים להיות בבית, אין מקום יותר טוב מאשר בבית. היום אנחנו יכולים לדבר על הום סטיילינג. נמצאתי איתי היום מינה חיימוביץ, מומחית בתחום. מה זה הום סטיילינג? בואי תסבירי לי. כן, זה מושג ששומעים אותו הרבה בזמן האחרון. כולם משתמשים וזורקים את המושג הזה לאוויר. מה זה הום סטיילינג? הום סטיילינג זה בעצם לקחת את הבית שאנחנו גרים בו ולהפוך אותו בצורה הרמונית ונכונה לבית שלנו. אוקיי? ככה אני קוראת לזה. זאת אומרת, כשמגיעים אליי לקוחות, מגיע אליי איזשהו זוג, מבקש את עזרתי להלביש את הבית, כן, להלביש, כן. אז אני עוזרת להם לתפור חליפה הנכונה להם לבית שלהם. מה זה חליפה? מה זה חליפה? כן. כמו שאנחנו הולכים לומר לתופרת הוט קוטור, תופרת איכותית ברמה גבוהה, שתתאים לנו איזושהי חליפה בעיצוב נכון, בהתאם למידתנו, בהתאם למה שהכי יחמיא לנו, למבנה גופנו ולשיותנו. אותה מידה, כשאנחנו עוברים לדירה משלנו, הבית כדאי שישקף אותנו, את מה שאנחנו אוהבים, את מה שכיף לנו, את מה שמתאים לנו, את מה שאנחנו רוצים לשדר לסביבה, לעצמנו, לבאי הבית שלנו ולאורחים שבאים להתארח אצלנו. אז זה הום סטיילינג, בעצם את מלבישה את הבית בהתאם לצרכים ולרצונות של בעלי הבית, ובטח אני משארת בהתאמה לבית. קודם כל, מה שהנתונים בשטח הם מכתיבים לנו את העיצוב, אבל מי שאומר מה הוא מבקש זה בעלי הבית, אוקיי? תראי, היום למשל יש המון סגנונות. מדובר היום על הרבה מאוד סגנונות בהום סטיילינג, קוראים לזה הום סטיילינג, הלבשת בתים, כל אחד קורא לזה בשם. מה הכוונה בסגנונות? בסגנונות. למשל, הסגנון שכולם מכירים אותו זה הסגנון הפרובנסי, הידוע, עם הרהיטים הלבנים, עם כל הרגליים הטיפה מעוגלות, עם כל הדברים הרומנטיים שיש, כל הטפטים הפרחים הקטנים על הקירות. זה סגנון הרומנטי. הרומנטי. זה סגנון, זה סגנון פרובנסי, כי המקור שלו היה בפרובנס בבתי כפר עתיקים, עם כל הרהיטים שהיו משושפים מרוב שימוש, אז יש להם את הצורה הקלאסית, אבל הם מקבלים את הגירודים טיפה בפינות מרוב שימוש ושחיקה, אז אנחנו מקבלים איזשהו סגנון קלאסי, רומנטי, אבל עם איזשהו אופי כפרי יותר, רך יותר, הבריקים על הקירות, האווירה החמה, הווילונות המתנפנפים, זה סגנון פרובנסי, סגנון חם, סגנון רומנטי קצת, אוקיי? שהוא מגיע מצרפת. יש את הסגנון היום הרטרו שמדברים עליו. הרטרו, הווינטג' רטרו שהיום, כל ה-50s וה-60s, מדמן מאוד תרם לנושא הזה, הסדרה מדמן מאוד תרמה לנושא הזה של הווינטג'. וינטג' זה כל החזרה רומנטית לסגנון של שנות ה-50 וה-60 עם כל הרהיטים. איפה זה בא לידי ביטוי בבית? מה את עושה עם זה בבית? סגנון של רהיטים, למשל, כשבאים אליי לקוחות ואני מלווה אותם לקנות שולחן לפינת אוכל, אז יש כל מיני סגנונות של שולחנות. אז אם אנחנו רוצים בית של סגנון וינטג'י, אז אנחנו נבחר שולחן שיתקשר, יתכתב, ידבר, יהדהד עם הסגנון הווינטג'י. קווים נקיים, אולי רגליים טיפה מלוכסנות, פלטות מאוד עקות. את מזכירת של סבתא שלי כאילו בבית? נכון. נכון, נכון. לחלק מאיתנו זה זיכרון. כן. עם רגליים משולשת. עם רגליים כאלה. נכון. נכון. אוי, אוקיי. היום זה חזר, ואנשים מאוד אוהבים את הסגנון הזה. אז לפעמים מאוד יפה לשים איזשהו פריט אחד שיזכיר את הסגנון. אפשר לשלב. אפשר לשחק ולשלב, בוודאי, בוודאי. אני באופן עקרוני חושבת שלקחת ולעשות בית שהוא כולו רק דבר אחד, באיזשהו מקום זה קצת נמאס, כי זה קצת too much. אבל אם את לוקחת ואת יוצרת איזושהי נגיעה של הסגנון, משהו שמזכיר את זה, משהו שיוצר לך את האווירה, אבל בעדינות בקטנה, אז יש לך את האווירה, קיבלת את האפקט שרצית לקבל, וזה לא נמאס, וזה לא הרגשה של די too much. יש לי שאלה. מתי אני פעס? באיזה מקרים כדאי לבוא? אלינו? כן. אז ככה, נכנס לדירה חדשה. דירה חדשה. תתחדשי בשעה טובה. אוקיי. ואת מקבלת קירות לבנים וחשופים. מה את עושה? אופציה אחת זה להעביר איתך את הרהיטים מהבית שהגעת אליו, אבל את רוצה משהו חדש. דירה חדשה. מה
משהו חדש. אז אנחנו מתחילות תהליך של להבין מה את בעצם רוצה, מה נכון לך, נכון לך. זה תהליך משותף, דיאלוג. לגמרי. מה אני רוצה? עוד שאלה, תקציבים, דברים, מה עושים תקציב? אני תקווה שמפחיד את כולנו. תקציב, נכון. אז זאת לפי... סליחה. אחד הדברים הראשונים, כשאנחנו מתחילות לעבוד עם לקוחות, אנחנו דורשים מהם, לא מבקשים, דורשים מהם להגדיר תקציב. באמת? חובה. כי אנחנו לא רוצות למצוא את עצמנו ואת הלקוחות שלנו בבור בלי תחתית, כשאנחנו מכניסים אותם לאיזושהי צרה, כי נורא קל להיסחף והעצה הוא אינסופי. אנחנו דורשות לבוא עם תקציב מוגדר מראש, עם אפשרות לסטייה קלה לכאן או לכאן, אבל להגדיר מראש את התקציבים, אנחנו יודעות לבנות סדרי עדיפויות במה כדאי להשקיע יותר, מה כדאי להשקיע פחות. כן, גבול בבית, הכל יפה, נכון. נכון. אז בעצם, מה שאם בן אנחנו, את אומרת שזה איזשהו דיאלוג. עם לקוח. עם לקוח משותף, את מביאה את החלק המקצועי והוא את הרצונות. נכון. פלוס תקציב. נכון. אבל שזה נשמעת כחוויה. זאת חוויה מדהימה, ואני רוצה לעשות להגיד לך שלקוחות שבסוף התהליך, וואו, הייתי מוכנה עכשיו לזרוק את הכל, נתחיל את הכל מחדש. באמת? כי זה תהליך מאוד כיפי. הלקוחות מגלים על עצמם דברים חדשים תוך כדי התהליך. קודם כל, דברים שהם אוהבים, הם נפתחים לאופציות נוספות ממה שהם הגיעו איתם. זה יתרון בלכת עם בעלת מקצוע. נכון. קודם כל, זה גם מאוד מכוון מטרה, זאת אומרת, אנחנו יודעות לאן לקחת, ואיפה אפשר למצוא את הפריט הנכון בתקציב הנכון, ולשלב בין הדברים, כי כל הסוף הוא על שילוב בין הדברים. זה הערך שאת מבינה בעצם, את השילוב ואת המסגרות תקציב. גם, נכון. וגם סגנונות. את יודעת, היום, אם דיברנו קודם על סגנונות, יש אין סוף סגנונות. ולקוח הולך לאיבוד. אנשים מוצפים באינפורמציה, במידע. האינטרנט זמין היום לכולם, ויש שם אין סוף תמונות ואין סוף דברים, ואני אוהב כזה, ואני אוהב כזה. רק לבחור מזה, ומה נכון ומתאים לי, את צודקת. לבחור את הדברים שמתאימים לך, להלביש בעזרת וילונות, בעזרת טקסטיל, בעזרת צבע, בעזרת טפטים. טפטים למשל זה תחום שנכנס מאוד חזק בשנים האחרונות, הוא ירד וחזר. זה גם משהו שהיה בילדות. נכון, זה משהו שהיה וחזר. היום הטפטים בכלל, החומרים של הטפטים הם חומרים אחרים לגמרי. הדבק שמשתמשים בו היום הוא דבק אחר. היום כשאת מקלפת טפט, את לא מורידה חצי קיר יחד עם הטפט, אלא הקיר נשאר בשלמותו, okay. הטפט יורד ואת יכולה להדביק משהו חדש. וטפטים זה אמצעי מהיר, זול יחסית, ומאוד נוח כדי ליצור מיקרות, כדי ליצור סגנון, כדי ליצור עניין, כדי להוסיף צבעוניות. אני חושבת שלא נחשף את הכל, רק עירית לבוא אלייך לסטודיו. סטודיו אני חייבת להזכיר, אורנה ומינה ברמת השרון, פינת חמד. מוזמנים. תודה רבה רבה שנתת לנו קצת אינום סטיילינג. תודה רבה שהייתם איתי. חנית השושן, במומחים און-אייר, באולפני האסקימו. יום מקסים לכולם, ולהתראות.